אז מה שאנחנו שומעות ושומעים כבר שבועות ארוכים מהשר המיועד בן גביר, זה שבעצם כל הבעיה היא זה שהוא לא יוכל למלא את כל מה שהוא הבטיח כל כך הרבה זמן לכל אותן בוחרות ובוחרים שנתנו בו את אמונם. כשהוא הסתובב עם האקדח שלו ואיים בכל מקום שהוא יעשה סדר. עכשיו הוא בא ואומר, רגע, אבל בעצם אין לי כלים לעשות סדר, לא נותנים לי, ורוקע ברגליים, ורוקע עוד פעם ברגליים, ולא, לא, לא נותנים לי, ואני דורש, ואני דורש. אז שימו לב, זה מה שזה, כן? זה הכיסטוח הגדול לזה שכשיהיה כישלון מהדהד, מהדהד, מפואר, ואפס הצלחות בכל ההבטחות הגדולות של לעשות סדר ולהיות בעל הבית, תזכרו מה הוא בעצם אומר לכן ולכם עכשיו. לא נותנים לי לקבוע, כובלים את ידיי, קושרים את ידיי. 75 שנות מדינת ישראל, שרי הביטחון הפנים מנהלים חלק בהצלחה גדולה יותר, חלק בהצלחה גדולה פחות, עם קשיים יותר אובייקטיביים, פחות אובייקטיביים, יותר פוליטיים, פחות פוליטיים. אבל שר לביטחון פנים לא רק יכול לקבוע מדיניות, בניגוד מוחלט למה שאומר חבר כנסת בן גביר, לא רק שהוא יכול לקבוע מדיניות, הוא צריך לקבוע מדיניות. הוא ראו זה פלא. השר עומר בר-לב קבע מדיניות שהביאה לכך שלא פרץ פה שומר חומות 2, חלילה תפו, שהורידה את הלהבות, שהגבירה את הביטחון האישי. הוא הוביל מדיניות לזה שבפעם הראשונה מאז כל מדינת ישראל כנראה, אבל בוודאי ב-30 השנה האחרונות, משטרת ישראל ומדינת ישראל בהובלת עומר בר-לב וגם סגן השר יואב סגלוביץ' התמודדו בפעם הראשונה עם הפשע והאלימות המשתוללים בחברה הערבית שהוזנחו בצורה מחפירה לאורך השנים. אבל התירוצים, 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 הלב נקרע. אז בקיצור, חברות וחברים, כל המילים הגדולות וכל האיומים הגדולים, שימו לב, לא הכל אפשר לפתור בכוח. בטח לא בכוח הפופוליזם, ההסתה והגזענות. אז חכו לבאות, ספוילר, יהיה לו משהו.